אחת התופעות המשמעותיות ביותר בעשור האחרון היא השתלבותן של נשים בעמדות ניהול ובעמדות פוליטיות בחירות ובעלות השפעה. והשאלה המעניינת היא, מה סוד ההצלחה של אותן נשים פוליטיקאיות? ואני רוצה לספר לכם על מחקר שערכתי, מחקר חדשני, שבא לבדוק מהו סוד ההצלחה של נשים בעמדות מנהיגות. מהו אותו סוד, בעיקר בהקשר להתנהלות התקשורתית שלהם, ההתנהלות המילולית והלא מילולית. השאלה המרכזית היא, האם הן מאמצות את המודל התקשורתי הגברי, או שהן מאמצות את המודל התקשורתי הנשי, או שאולי הן מציגות דפוס תקשורתי חדש ומשולב. בעבר היה מקובל שכדי להצליח, נשים מנהיגות היו צריכות לאמץ את המודל התקשורתי הגברי. ראינו כדוגמה את מרגרט תאצ'ר בבריטניה ואת גולדה מאיר בישראל, שבצורה מכוונת ומודעת התנהלו תחת המודל הגברי. הן מספרות, מרגרט תאצ'ר מספרת בספרה, איך היועצים שלה ממש אימנו אותה לדבר כמו גבר מבחינת גובה הקול ומבחינת מהירות הדיבור. וגם גולדה מאיר, כשרצו להחמיא לה, אז היו אומרים, היא הגבר היחיד בממשלה. זאת הייתה המחמאה הגדולה ביותר שאפשר היה לתת לה כאישה. היום אנחנו יודעים שהמודל הזה כבר לא תקף. הציפיות מנשים הן מאוד מורכבות, ואנחנו רואים ציפיות דואליות מנשים מנהיגות. מצד אחד, הציבור מעוניין בנשים שהן משמרות ערכי משפחה מסורתיים. מצד שני, הציבור רוצה נשים עם יכולות לאשת קריירה. עבור נשים מנהיגות יש איזשהו יחס של ברירה, איזשהו טרייד-אוף, בין מצד אחד חיבה, likability, לבין יכולת, competence. אנחנו רואים שבמחקר מאוד גדול שנעשה בארצות הברית בתחום הזה, כשנשים היו מאוד, זאת אומרת, נטו יותר למודל הגברי, העריכו אותם כבעלות יכולת, אבל פחות חיבבו אותם ונותנים את הדוגמה של הילרי קלינטון בהקשר הזה. לעומת זאת, כאשר הם הציגו מודל נשי יותר, מאוד חיבבו אותם, אבל העריכו אותם כפחות בעלות יכולת, וזו הדוגמה של שרה פיילין. אז איך מתגברים על הציפיות הדואליות האלה? אז במחקר שערכנו לקחנו עשרות של נאומים של פוליטיקאיות רבות בראייה רב תרבותית, שבהם לקחנו נאומים של פוליטיקאיות בפרלמנט, בכולן פוליטיקאיות ברמה הארצית ולא המוניציפליות, ובמגוון של תרבויות בקנדה, ארצות הברית, אוסטרליה, אנגליה וישראל, ובדקנו את ההתנהלות התקשורתית שלהם, גם מבחינה מילולית וגם מבחינה לא מילולית, מבחינת שפת הגוף שלהם. הממצא המדהים היה שנשים מנהיגות מיישמות מודל תקשורתי משולב, שבו התקשורת המילולית היא גברית, ובו בזמן התקשורת הלא מילולית היא נשית. באופן מדהים, המודל הזה היה חוצה תרבויות. ראינו אותו בכל התרבויות שבדקנו. ראינו שעובר קו מאוד ברור בין דנמרק, ארצות הברית, קנדה, אוסטרליה, ישראל, שכולן הציגו את המודל המשולב הזה, והמתאם בין הפוליטיקאיות השונות, מהתרבויות השונות, היה מאוד גבוה ומובהק. נראה שהמודל המשולב הוא מודל שהוא חוצה תרבויות, ויש לו מאפיינים על תרבותיים. באופן מאוד מעניין, נשים מנהיגות מצליחות לפצח את הציפיות הדואליות מהם דרך מודל תקשורתי משולב, שבו התקשורת המילולית מלאה באלמנטים גבריים, ועוד התקשורת הלא מילולית מלאה ברצופה באלמנטים נשיים. כך לדוגמה, מבחינה מילולית, הן תוקפות, נוזפות, מאיימות, הן מציגות דיבור ישיר, חד משמעי, הן לא מתנצלות, הן לא מרקחות את המסר, הן לא שואלות שאלות והן לא מבקשות אישור. להפך, דיבור מאוד
תקיף, ישיר, עם דרישה לפעולה מאוד מאוד ברורה. יחד עם זאת, מבחינה לא מילולית, מבחינת שפת הגוף, הן מציגות תקשורת מאוד נשית, החל מהופעה מאוד נשית, שיש בה את כל הסימנים של החל מציפורניים מטופחות ופן בשיער, ולבוש בגזרה שמבליטה או בוודאי לא מסתירה את הגוף הנשי, בנוסף להרבה מאוד אקספרסיביות בפנים, הרבה מאוד הבעות פנים, הטון מלא רגש, כל הדיבור הוא נשי, וגם התנועות הן תנועות מעגליות שלא תופסות הרבה מקום במרחב. אחת הדוגמאות בארץ למשל, זאת איילת שקד, שמצד אחד מציגה תקשורת מילולית מאוד מאוד גברית. היא תוקפת, מאשימה, נוזפת, מאיימת. ויחד עם זאת, מבחינה לא מילולית, היא מאוד מאוד נשית, גם בהופעה, גם באקספרסיביות, גם בהבעות הפנים, וגם בטון שהוא חושף הרבה מאוד התייחסות רגשית. מהצד השני של המתרס, אנחנו רואים את זהבה גלאון, שמציגה בדיוק את אותו הדפוס המשולב, שמצד אחד, בתקשורת המילולית, היא מאוד גברית, היא תוקפת, מאשימה, נוזפת, מאיימת, דורשת לפעולה, מתנהגת בגוף ראשון, יחד עם זאת, מבחינה לא מילולית, היא מאוד נשית, גם בהופעה, גם בחזות, גם בסוג התנועות, וגם באקספרסיביות של הפנים ושל הכל. המסקנה היא שהמודל המשולב מהווה את סוד ההצלחה של נשים מנהיגות. וזאת הדרך של הנשים, דרך יפהפייה, להתגבר על הציפיות הדואליות מהן. נראה שאנחנו עדים פה לאיזשהו פמיניזם חדש שמשלב גם אלמנטים נשיים וגם אלמנטים גבריים. אותו מודל משולב שהוא חוצה תרבויות באמת שם מאחור את התפיסה שאישה מנהיגה צריכה להיות יותר גבר מגבר, ומביא מודל מנהיגות חדש, חדשני ואפילו חוצה תרבויות. היום אנחנו עדים לתופעה הזאת שהיא תופעה עולמית, שמשנה את השיח גם בהקשר הפוליטי וגם בהקשר העסקי. הפמיניזם החדש משנה גם תפיסות מסורתיות של כוח והשפעה. מה צופה לנו העתיד? שאלה מאוד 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 מעניינת. האם בעתיד נשים ימשיכו לאמץ פרמטרים דווקא נשיים, והתנהלו גם מבחינה מילולית וגם מבחינה לא מילולית תחת אותן מודלים תקשורתיים, אותם מודלים תקשורתיים נשיים, או שאולי בעתיד דווקא הגברים יאמצו את אותו מודל משולב שאנחנו עדים אליו היום אצל נשים מנהיגות. אחת הדוגמאות העדכניות לתופעה הזאת שאולי תתרחש היא הנשיא ברק אובמה, שמציג את המודל המשולב בצורה קלאסית. מבחינה מילולית, הוא מציג תקשורת מאוד מאוד גברית, הוא מאיים, הוא תוקף, הוא נוזף, אבל בו בזמן, מבחינה לא מילולית, התקשורת הלא מילולית שלו היא מאוד מעודנת, הוא תופס מעט מקום במרחב, התנועות שלו קטנות, הפנים מלאות, הבעה ורגש, וכך גם טון הדיבור, ראינו אותו לא אחת, אפילו מזיל דמעה. מה צופן לנו העתיד? בהחלט, יש לנו פה הרבה מאוד אתגרים בהקשר של תקשורת מגדרית. מה שבטוח, ואנחנו יודעים היום שללא ספק, אנחנו בפתחה של תקופה חדשה של מנהיגות נשית, פוליטית ועסקית. תודה רבה.